לפני שנים רבות בעיר כפר סבא, חיה לה ילדה ושמה דנה. דנה אהבה מאוד את בריכת השחייה, וידעה לשחות אפילו בעמוקים. יום אחד הגיע גם שמואליק לברכה, ובלי כל הזהרה מוקדמת רכב על כתפיה של דנה. דנה הרגישה שהיא שוקעת במים וכמעט טובעת. בשארית כוחותיה נחלצה מאחיזתו של שמואליק. כשיצאו השנים מן המים, כעסה דנה מאוד על שמואליק ואמרה לו בכעס, למה עשית לי דבר כזה? שמואליק ניסה להגיד לדנה סליחה, אבל היא כבר כל כך כעסה שלא הסכימה להקשיב לו. כמה ימים לאחר מכן הגיע חג ראש השנה. שמואליק לבש בגדים לבנים שמסמלים ניקיון וטוהר, והלך לבית הכנסת עם אבא ואמא. בכניסה הוא הבחין ברימון פתוח, וכל 613 גרגריו נוצצים ויפים. גרגרי הרימון הזכירו לו את מה שלמדו בכיתה על מעשים טובים. רותי המורה קראה להם מצוות. לפתע נזכר שמואליק שטרם ביקש סליחה מדנה. בזמן תקיעת שופר הוא הרגיש כל כך עצוב, והחליט שמיד אחרי התפילה הוא יחפש את דנה. וכך עשה. הפעם גם דנה הייתה מוכנה להקשיב ולסלוח לו, ואפילו חייכה אליו חיוך קטן. שמואליק הרגיש הרבה יותר טוב, וכשחזר הבית ראה על שולחן החג עוד 2 מסמלי החג. צלחת ובה ראש של דג. שמואליק חייך ונזכר שהמשמעות של ראש הדג היא שתמיד נהיה לראש ולא לזנב. ליד הצלחת עם ראש הדג הייתה צלחת נוספת ובה חתיכות תפוחים וקערית דבש. שמואליק נזכר בחיוך הסולח של דנה. טעמה מהדבש וידע. השנה הזאת תהיה לי שנה מתוקה מדבש.